אתה צריך מזרן, אבל לא סתם מזרן. אתה צריך משהו רך ונעים לישון עליו בלילה. לנוח עליו בכיף ולצפות בטלוויזיה אחרי יום עבודה. לשכב ולגלול בסמארטפון או לקרוא ספר בשקט. לפעמים לעשות שם גם דברים אחרים. אז אם אתה מעביר על המזרן כל כך הרבה זמן, זה גם נורא חשוב שהוא יהיה טוב לגב. אחרי הכל, חצי מהחיים אנחנו מבלים על המזרן. אבל איפה אתה תמצא עכשיו כזה מזרן שיתאים לך בול ויענה לך על כל הדרישות? ג'ו. פשוט להיכנס לאתר ולבחור את מידת המזרן. והמשלוח חינם. והמחיר בכלל מצחיק. רגע, אתה בטח שואל את עצמך עכשיו, מה אם אני לא אוהב את המזרן? מה אז? האם אני אקבל החזר כספי? כמובן, אבל זה לא הכל. אתה מקבל את המזרן ל-100 לילות של ניסיון. לא אהבת? אתה תקבל החזר כספי מלא. מאיפה הביטחון? אנחנו מתאימים את המזרן ללקוח, ולא את הלקוח אל המזרן. בלי טריקים, בלי שטיקים, בלי אותיות קטנות. ג'ו, עניין של נוחות.